היום בערך בשעה 11 בזמן כניסת רכבים לכיוון ג'נין לישראל, מחבל שכנראה התחזה למוכר של סחורה כלשהי, הוא הסתובב בין המכוניות, שעשרות מכוניות נמצאות על הנתיבים במגמת כניסה לישראל. לפתע הוא זרק את התכולה שבידיו ורץ בריצת עמוק לכיוון עמדות המאבטחים והבודקים, כשסכין שלופה בידיו. אחד המאבטחים זהה את הריצה של המחבל עם הסכין, שיפר לעברו ופעל כפי שצריך ונטרל את המחבל כשהוא מגיע כמעט למספר מטרים ספורים מהעמדות של הבודקים והמאבטחים שלנו. יופי. איך אתה מסכם את האירוע מבחינת התפקוד? מבחינתי ולאחר בדיקת האירוע עם הגורמים שהיו שותפים לו, מערך הביטחון כולל המאבטח שפעל עשו את העבודה שלהם בצורה הכי ראויה ולא רבב. לציין שאנחנו לאחרונה בעקבות האירועים שקורים לנו בכל המרחבים, אנחנו מתרגלים את התרחישים האלה ותרחישים נוספים ומגבירים את הערנות בכל הפעילות שלנו על מנת למנוע מקרים כאלה.